Presiden Isaac Herzog mengatakan Israel mampu melindungi warganya dari segala ancaman dan bahwa Israel mempertahankan aliansi dan kemitraan politik dan keamanan yang kuat yang berkomitmen untuk menggagalkan segala tindakan permusuhan, karena Iran dan Hizbullah diharapkan membalas pembunuhan yang dituduhkan kepada Israel terhadap dua anggota senior. Sementara itu, Perdana Menteri Benyamin Netanyahu menegaskan bahwa Israel bertekad untuk melawan Iran dan sekutunya di setiap lini, baik dekat maupun jauh, selama upacara peringatan kenegaraan untuk mendiang pemimpin Zionis Ze'ev Jabotinsky di Yerusalem. בראשן המעצמה החזקה בתבל ארצות הברית, שמחויבת לביטחוננו וכבר הובילה יחד איתנו קואליציה ביטחונית רחבה נגד מתקפה של ציר הרשע האיראני. רק הגברת הלחץ הצבאי על אויבינו השפלים, מרצחי החמאס, תקדם את מטרות המלחמה. איראן ועושי דברה מבקשים להקיף אותנו בטבעת חנק של טרור בשבע חזיתות. התוקפנות הגלויה שלהם אינה יודעת שובע, אבל לא אלמן ישראל. אנו נחושים לעמוד מולם בכל חזית, בכל זירה, רחוקה כקרובה. כל מי שרוצח את אזרחינו, כל מי שפוגע במדינתנו, לא ינקה מאחריות, הוא ישלם מחיר כבד מאוד. ידנו הארוכה מכה ברצועת עזה, בתימן, בביירות, היכן שצריך. ידנו זו, וגם לכך התייחס ז'בוטינסקי במאמרו על קיר הברזל, ידנו זו תושט בבוא הזמן לשלום אל מי שירצה לכונן איתנו יחסי שלום. כך היה כבר, תוצאה מהעוצמה שלנו, ואני מאמין שכך גם יהיה. כי שלום עושים עם החזקים, לא עם החלשים.